שוכין במודים ובברכת הטוב שמך ולכן נאה להודות, ובעודו קורע יכוון שיש לו פחד ויראה מלפניו יתברך, ומקבל אדנותו ומלכותו כעבד הקורע לאדונו, וכשזוקף יכוון להראות בהביטחון שבוטח בו בכל ענייניו שיטיב אליו. האומר מודים מודים משתקין אותו, ואין הבדל בזה בין אומר כן בציבור לבין אומר כן ביחיד. צריך שיכרע במודים, ומכל מקום שתקנו לכרוע עד שיתפקקו כל חוליות שבשדרה, ולא יכרע באמצע מותניו וראשו יישאר זקוף, אלא יחוף גם את ראשו כאגמון, ויכרע במודים ויסקוף בשם, ובמודים דרבנן יסוח מעט, ובהרכנת ראשו סגה. העומד באמצע תפילת 18 והשליח ציבור הגיע למודים, צריך להשתחוות עם כל הציבור האומרים מודים דרבנן, אך אין לו לומר עמהם נוסח מודים כלל, אלא שוחה בשתיקה, שלא יהיה נראה ככופר במי שהציבור משתחווים לו. ברכת שים שלום היא בקשה מהשם יתברך שישכון שלום בעם ישראל ולא יהיו מחלוקות כלל, כי השלום כולל הכלל, ובאמצעות השלום נזכה לכל ונתברך מהכל. בברכת שים שלום צריך לומר כולנו כאחד, ולא יאמר כולנו כאחת, אלא כאחד עם דלת בסוף, שהרי הכוונה היא לאברהם אבינו עליו שלום דכתיבו כי אחד כרעתיו, ואומר כי באור פניך, משום דכתיב באור פני מלך חיים, וכתיב באור פניך יהלכון, ואין אומרים ממאור פניך, והנוסח הוא וטוב בעיניך לברכנו, ואין לומר וטוב יהיה בעיניך. שלמה המלך עליו השלום תיקן לומר ברכת כהנים בתפילת 18, אך יחיד אין לו לומר ברכת כהנים בתפילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.